הולדת, היום יום הולדת לתאל. שלום! וואי, מה זה שתי היפיופות האלה? יו? מה זה? מונית כסף? נראה לכם יותר מוניטה, אין לי כסף. לאן שתיכן צריכות? מועדון צצה ברמת השרון. מועדון צצה. ומה יש שם במועדון הזה? יש בת מצווה לתאל. חשבתי שיש שם אירוע סגור. איזה אירוע סגור? מה, לא סגרו את המקום הזה לפני 15 שנה? לא. הלו! אשר, חני, מה העניינים? אשר, איפה אתה? בבת מצווה של תאל רוקד סלואו עם גילי מנור, איפה אני בעבודה, חני? אשר, גם אתה הולך לבת מצווה של תאל? איך אני אלך עכשיו, חני? אני בעבודה. אשר, חני. כך אמא שלי רוצה לדבר לא, אל תביא לי את אמא שלך, אכלה לי את הראש מהיסוד האישה הזאתי. אשר, חדווה, מה העניינים? אשר, אני הולכת לבת מצווה של תאל. למה חדווה? למה? את לא באמת צריכה. אשר, חדווה. אני צריכה כסף. למה את צריכה כסף? אני רוצה לקנות משהו. מה את צריכה לקנות? כבר כל היום את רק קונה מקדח וקודחת לי במוח. לבת מצווה של תאל, הווילה. שמה עוד צריך כסף היום? חשבונות, אוכל. טוב, את לא מבינה את זה. באיזה כל החיים שלך את חיה חשבוני. אשר, חני. אתה מביא כסף? חני, ביי. אבל אשר, ביי. רוששו אותי השתיים האלה. טוב, אנחנו מעברות לבת מצווה של תאל. טוב, אז בואו רק תמונה מזכרת. Benedict, Snow, Dan. Yes, Welcome to Room 8's presentation of the 3-9 Girls School. We hope you enjoy it. אני רוצה להרים כוסית זו לכבוד הנסיכה שלי. תעשו קבוצה, שימו לב. ילדה סוכר, את נוסעת ואני נשאר. בלעדייך אין לי שום דבר. ילדה סוכר, את נוסעת ואני נשאר. רק איתך הייתי מאושר. מחכה שתחזרי אליי. את לא כאן והכל נראה אחרת. לא כאן והזמן לא עובר. את לא כאן ואת לא חוזרת, אבל אני פה ואני זוכר. מבטיח לחכות לך עד סוף העולם. לאן שלא תלכי גם הלב שלי שם. מגיע הלילה אני ער לא נרדם. בנשמה שלי קר גם כשבחוץ זה חם. והם אומרים לי שחבל עליי, מסבירים לי שזה לא כדאי. שואלים אותי עד מתי, כי יש עוד את כל החיים לפניי. ילדה סוכר, את נוסעת ואני נשאר. ובלעדייך אין לי שום דבר. אתם יודעים, לימודים לא באמת עוזרים לכם התלמידים. צודק, אבל אני יודע שזה בזבוז זמן. מה בזבוז זמן? הרי מה באמת ילדים צריכים לדעת? חשבון. נכון. למה חשבון? הם צריכים לדעת באיזה מהירות לנסוע בכביש. חישוב מהיר זה הכי חשוב. ולמה חישוב מהיר זה הכי חשוב? בגלל שהם צריכים לדעת אם כשהרמזור מתחלף לכתום הם יספיקו לעבור.
ואם רצים ויחצים את הכביש מאחורי האוטובוס, מה הסיכוי שצריך לחשב תספיק לעבור? כן, ואחר כך גם צריך לחשב אם האמבולנס יגיע לבית החולים בזמן. מה קרה לכם? צריך להיזהר בכביש. כן, וגם ספרות זה נורא חשוב. מה כל כך חשוב בספרות? לומדים מלא דברים חדשים. הנה, תראו את הספר שאני קוראת. איך להיפטר מחמותך ב30 יום? איך הספר הזה? אני עוד לא יודע, עברו רק 28 יום. עוד יומיים אני אגיד לך. קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולסלול, אוכל, קדימה אוכל. אז איך מתארים את ההל במילה אחת? 2 שלמת. שחקנית, מצחיקה. חמודה. משוגעת וחופרת. שמחה. שחקנית. טובה, נדירה, מדהימה. שלמת. יפה, מצחיקה. ילדה מוכשרת. חמודה. מצחיקה. מצחיקה. לאן עושים? צא. תגיד, זה לא שם של זבוב? לידיעתך, זה מועדון ברמת השרון. מועדון של פלצנים, כל מי שהסעתי אותו היום לשם רק נוסע לבת מצווה הזאת בצצה. תגיד, לא מעצבן אותך כל הזמן לנסוע הלוך ושוב? מי שבאמת מעצבן אותי זה האמא של אשתי. למה? הפכה את הסלון שלי לפינת עישון, את המטבח שלי לפינת האכלה ואת השירותים שלי לבית קברות. תגידו, כל הבת מצוות האלה השנה לא נמאסו לכם כבר? תלוי. מה תלוי? לפעמים לי יש חשק להיות תלוי. ואתן הולכות לכל הבית מצוות השנה? משתדלות. אבל את שלטל בחיים לא נפספס. לא נתפסים לכם השרירים מהריקודים וזה, או שאתם מהביישנים שיושבים בצד ומקנים? תלוי את מי אתה שואל. כן, אני שואלת, מי אני שואל? יאללה, סע. ידיים למעלה, על הפנים, נגלגל, הכתף והמחים, ראש, מתנדנד, לצד, יד, עולה למעלה, הנה עוד אחת, תשמו את העיניים, עכשיו פתחו, איזה יום, פעם אחר. בננה, תחזרי לי בננה, טוב, תהיה כפלון. מזל טוב! תמשיכי להיות מצחיקה, יפה, מדהימה, מושלמת. מזל טוב תל. מזל טוב. את ילדה ממש מתוקה ומשוגעת בזמן. מזל טוב, תמשיכי להיות כמו שאת, יפה, חכמה, מצחיקה, מוכשרת. אוהבת אותך מאוד. להיות כמו שאת, כי את מדהימה איך שאת. תהל, מזל טוב לבת מצווה, תזכי ליושר, אושר באלף, אושר בעין. מזל טוב. מזל טוב לתהל. לבת מצווה. מזל טוב שיהיה לך רק טוב. להיות איתך ואת חברה ממש טובה. ותהל, מזל טוב. תמשיכי להיות. כמו שאת. ילדה טובה. מצחיקה. כתוב. תקבלי את כל מה שאת רוצה, אנחנו אוהבים אותך. את מצחיקה. חייכנית. תמיד.